צריך את זה, אומר הזוהר הקדוש. בואו נקרא בפנים. מה שכתוב, יש פסוק בספרות שהזוהר הקדוש דורש אותו כמושג, על הכתב השיבולים. היינו אלו לקוטות דאורייתא להתפרסה בהון בגלותה, אלו הם ליקוטי הלכות של תורה, מסקנות להתפרנס בהם בגלות. רצה לומר, מחמת כובד הגלות אי אפשר לכל אחד לעסוק כשמעתתה אליבא דהלכתא, לא כל בן אדם יכול ללמוד את כל הסוגיה מהשורש ועד הסוף. לכן באו גדולי העולם וניקטו כל ההלכות המפוזרות בש"ס, כדי שידע כל אחד את המעשה אשר יעשון. כאן נודע שרבנו עריף, הרמב״ם, הראש ובהג וכדומה ליקטו את ההלכות מכל הש"ס, ואחר כך בעקבותיהם באו מרן הבית יוסף והרמה ועשו את השולחן ערוך. אבל מי היה הראשון? החלוץ, ביניהם רבנו הרמב״ם. וזהו שכתוב, בין העומרים תלקט, פירוש בין המסכתו תלקט, ולא תחלימו, רצה לומר שלא תזלזלו באלו הגדולים שליקטו את ההלכות, כי דבר גדול עשו לצורך שעה. ועלי הוא התמר, ועל אלו הגדולים נאמר ויעמודו בעומר. עומר פירושו כמו בין העומרים, והיינו כולו במידה, כל הליקוטים מדדו במידה מה שהוא נוגע להלכה. עומר לגולגולת, ואלו העומרים ניתנו לפי הגולגולת, והיינו מספר נפשותיכם לפי מספר 60 ריבוא נפשות ישראל, שהן מושרשות ב-60 ריבוא אותיות שיש בתורה, שלכל נפש יש לה שורש באות או בקוץ או בנקודה או בתג שבתורה. ואלו גדולי עולם ידעו לקחת ולתמצת את כל המסקנות ועשו מזה ספר, שיהיה ספר עזר לכל יהודי. הזוהר הקדוש בדבריו, בעקיפין, כי הרמב״ם היה אחר כך, אבל בעקיפין הזוהר הקדוש נותן גושפנקה והסכמה למעשיו של הנשר הגדול רבנו הרמב״ם. רבנו הרמב״ם לא כתב רק ספר הלכתי. רבנו הרמב״ם היה חכם, איש מדע, איש תבונה, שלמד תורה ביגיעה ודרך התורה הקדושה עצמה. השיג כל חוכמה שהיא בעולם. כל מה שאתה רוצה. לא רק יושבת על התורה, אלא מי שלומד תורה עד היום הזה יודע הכל. מונח בכל. לא חסר לו כלום, משום שהקדוש ברוך הוא אומר, הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה וממנה ברא את העולם. כי ביכול ספר התורה, התורה הקדושה והלכותיה, הם ספר האדריכלות שהקדוש ברוך הוא התבונן בו ודרכו ברא את כל מה שאתה רואה לפניך בעולם. אם אתה היום עוסק בתורה, יש לך יד ושם בכל תחום, בכל נושא. לא הפוך, לא צריך ללמוד חוכמות זרות כדי להבין את התורה, אלא בדיוק הפוך. אם תלמד תורה, תהיה בקי בכל חוכמות העולם, ויותר ממה שיומדים כל חכמי העולם. רבנו הרמב״ם היה אחד כזה. והנה רבותיי, הפרק הבא שלפני. יושבים להם היום מדענים, יושבים אסטרונאוטים, יושבים אנשי מדע ורוח עם ציפיות, יושבים לחקור את חומר היקום, חקר היקום, קוסמולוגיה, יושבים לחקור את החלל, מה לא? מעניין לדעת מה יש, מה אפשר להוציא, מה אפשר להתלמד. שנים, רבבות של מיליונים וביליונים של דולרים משקיעים על זה. ולא מגיעים לאבק וחול הנמצא תחת יהודון קטן שלומד תורה. זה שלומד תורה שם את כולם באבק נעליו. והנה הדוגמה שלפנינו, שעליה מוקדש מאמר אחד בזוהר הקדוש, שעל המאמר הזה לימדתי שיעור בפני עצמו, וכאן אלמד אותו רק במקורו. שיעור שלם שנקרא כוכב שביט. יש לפניכם כאן את הדיסק, כוכב שביט. לפנינו בקונטרס קטעון מתוך המאמר הזה. שואלים רבים ואומרים, שמע כבוד הרב, יש לי בן, נשים אותו באוניברסיטה, יש לי בת, נשים אותה שתלמד מדעי המדעי המדעו המדעו מדעי מדע מדע מדע, שתקבל בי בי קיו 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 אם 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 איי, ותקבל את זה ותדע במדעי הנפש, בחוכמת הזה.
יא חביבי, שף, תלמד תורה, שף, תחנך את הבת שלך בבישול, מבטיח לך, בת ישראל הקשירה הזאת, תדע יותר מכל אחד אחר מה שהיא צריכה לדעת באמת. ומה שהיא לא יודעת, יותר טוב שלא תדע. תשב אתה ללמוד תורה, והכל תדע מתוך התורה. הנה הדוגמה שלפנינו. ישנו כוכב, כוכב שברא הקדוש ברוך הוא. ושמו כוכב שביט. לפני קרוב לחודשיים ישבו בסוכנות החלל נאסא, ישבו כל החליליסטים, באמת הם חלולים מבפנים, מסגנים, מה הם יודעים, עובדים להם כל החל, והתחבקו והתנשקו, יס! הפכו להיות אין ברגע. מה קרה? מבצע של 10 שנים, ציפייה, דריכות, הגיע ברגע זה לסיומו. מה כל הסיפור? שלחו חללית, רכב חלל, ושמו רוזטה. שלחו את הרכב חלל מקרקעית כדור הארץ שלפנינו אל הכוכב הרם והניסה, כוכב שביט, והוא עגן. רכב החלל רוזטה עגן בשעה טובה אחרי 10 שנים של אמראה רצופה. מדובר במאות אלפי מיליון קילומטר. בלי גוזמה, תשמעו את כל הפרטים והנתונים בשיעור כוכב שביט, כמה קילומטר מרחק וכולי. עגן בסופו של דבר, אחרי 10 שנים, נסיעה, כל הזמן כלפי מעלה. עגנה אותה רכב חלל רוזטה על כוכב שביט, ומתוכה יצא החוצה לא פחות ולא יותר דמות מכונת כביסה כזה קטן, שזה המצלמה, כי היא צריכה עכשיו לצלם ולחקור את כוכב השביט שאינו קרחון עם חול. מה זה כוכב שביט? מה שרואים אותו, מה שידוע לנו, קרחון, קרח, קרחון עם חול. כולם מחאו כפיים, סוף סוף עשינו את זה. העלינו לשם אחרי 10 שנים לחקור את הקרחון עם החול, מה יש שם. תנאי מעבדה, מצלמות, אחרי 4 ימים הפסיק לעבוד, שהמערכת הפסיק לעבוד. מה קרה? נגמר לו הבטריות. שמו לו קולטים שייקח מהשמש, אבל הטעינה לא בדיוק הסתדרה, לא משנה, טוב, עובדים על זה חזק. איך יחזור לעבודה שלמותו? מה הם רוצים? תצלומים לחקור קרחון, לחקור קרחון של חול. ואז ידעו בעקבות הקרחון והחול יקבלו נתונים. איזה נתונים יקבלו על הקרחון והחול? זה לא כל כך בדיוק פשוט, תראה, כוכב שביט זה כוכב מאוד גבוה, הוא כוכב גם כן שרץ ברקיע ומסתובב סביב השמש במהירות עצומה עד למעוד מאוד, והוא הכי קרוב שאנחנו בני אדם מסוגלים והגענו אי פעם סביב השמש. ואם נחקור בו נוכל לקבל יותר נתונים קצת קרובים לגלגל השמש, כי הוא הכי קרוב. ואחרי הכל אתה רואה את שובלי האור שיש לכוכב שביט, איך הוא מפגיז לימין ולשמאל כל מיני שובלי אור. אז מעניין לדעת מהקרחון החולי הנראה לפניך, שעליו הנחלנו את הרכב חלל, שעשר שנים חיכו בדריכות שזה יגיע בשלום, ועשרות ביליונים של מיליונים השקיעו על בניית הרכב חלל הזה עד שעלה ואש נשלח, וכל יום עיונים ומעקב בכל המחשבים אחרי הפיפס הזה, והגיע בסוף לשם. עכשיו מחכים לתוצאות, מה יראה תוצאות דרך המצלמות, איזה סוג חול, איזה סוג חול, עם קרח, מה הטמפרטורה, מה, זה מה שהם מנסים לחקור רבותיי. טיפשים, בהמות, חלולים, פשוט, לא חלליסטים, אלא טיפשים, בהמות, חלולים, שכל של גוי, טיפש. שב ללמוד תורה, שים את כולם בכיס הקטן, תניח אותם באבק רגליך, אם תלמד זוהר, תהיה בעננים ומעל העננים, ואם תלמד רמב״ם אפילו ולא תגיע לזוהר, תדע מה שהם לא ישיגו גם 100 שנה עוד עם המחקר שלהם.
לפנינו רבותיי מאמר זוהר, קטע מאמר זוהר, כי המאמר בשלמותו בדיסק כפי שאמרתי לפניכם. בואו נפגוש את דברי הזוהר ולצד לצדם דברי רבנו הרמב״ם, מה הם ידעו בלי חלליות, בלי ניסויים של 10 שנים ובלי כלום. אבא ונקרא. אומרת הגמרא, להבין מאמר רבה נקדים, מה שמובא בתלמוד מסכת ברכות, על הזיקין מברכים ברוך שכחו וגבורתו מלא עולם. אם ראית זיק, תברך. והוא סידוס זיק, זיק זיק, מה זה זיק? מה היא זיקין? שואלת הגמרא, תסביר לי, מה זה? אמר שמואל, אני אגיד לך מה זה זיקין, כוכבה דשווית. זיקין זה כוכב שווית. ואם ראית כוכב שווית, הבזקת האור שבו, אתה מברך ברכה, ברוך שכחו גבורתו מלא עולם. אמר שמואל, אותו שמואל אומר, אני לא סתם אומר לך ששווית זה זיק, נהירין לי שבילי דשמיה כשבילי דנערדה. נהירים, ברורים לי נתיבות השמיים, כמו נתיבות העיר שלי נערדה. כמו שאני יודע איפה רחוב זה, רחוב ההוא, רחוב זה, טיק טק. איך אני יודע? כי שמואל היה איש מדה, שמואל היה רופא, היה הולך עם אמבולנס. שמואל היה רופא, ורופא מומחה ביותר. מספר את הגמרא בשורה אחת, פעם רבי יהודה הנשיא היה חולה, אמר לו רבי יהודה הנשיא, כואב לי העין. אמר לו, כואב לך העין? רב, היה חולה, אמר, כואב לך העין? תן לך משחה, שים בעין, אמר לו שמואל. אמר לו, משחה קשה לי לשים בעין משחה, צריך לשים תחבושת וזה. אמר לו, תשמע, שים את זה מסביב לעין. אומר, גם זה קשה לי, אומר לו רב. אומר לו שמואל, שהיה רופא מומחה, אתה יודע מה, לא בעין, לא מסביב לעין, שים את זה ליד העין. אמר, גם זה קשה לי. אמר, אתה יודע מה, שים את המשחה מתחת לכרית, לך תישן בלילה, תקום בבוקר, העין תתרפא. אומרת הגמרא, ייצר הרופא שמואל משחה ששמים אותה מתחת לכרית, בן אדם הולך לישון, בעצם זה שהוא שכב על כרית מתחת איזה היה משחה, בבוקר הוא קיים עין בריאה. תראה לי היום רופא כזה. היום רופא שמורח את האבא של אבא של המשחה, ספק ספקה דספקה דאורייתא דאורבנן, שבכלל יעזור ולא ילכלך, ולא יעשה יותר גרוע. זה שם לו שפופרת של משחה מתחת לכרית, רק תישן, תקם בבוקר. היה רופא אלוף. אז בתוקף היותו רופא, ידע את כל הנתיבות שידע להגיע, איש מדה, טיק טק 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 ברחוב, לכל בית שקיים. אומר שמואל, אני בקי בשבילי השמיים, לא פחות מזה שאני בקי בשבילים של העיר וברחובות. ואני אומר לך שזיקין, שאומרת הגמרא, שמברך האדם, שכוחו גבורתו מלא עולם, זיקין זה כוכב שביט. שאם אדם רואה דבר כזה, מברך ברכה. אבל אומר שמואל, אני לא אכחש לך מאוד דבר. נמשיך הלאה. אומר שמואל, אני בקי בכל כוכבי השמיים, כשבילי נער, לבר מכוכבה דשווית אלא ידען המניו. כוכב שווית אני לא בקי בו כל כך. מודה על האמת שמואל. אומר בכוכב הזה, למרות שאני בקי כל כך בכוכבי השמיים מסילותיהם, כוכב שווית קצת נעלה ממני. טוב, תכף אנחנו כן נגלה. מה זה הכוכב הזה? מה מהותו? מה עומקו? מה מידתו? אבל לפני כן, נראה בכלל מאיפה יצאה המילה שווית. אתה יודע, היום יש שווית, מסעדת שווית, יש משפחת שווית, ויש לך גם כן צימר, בעמוקה שווית. השאלה, מה זה בדיוק שווית שם? רש"י מסביר לך שווית, כולה מקל. זה שווית, שרווית ושרווית, שרווית ושווית, שניהם הנחתת מקל. איך הנחתת המקל? אודרובו, ככה, הופ, מלמעלה למטה, ככה רץ הגל של הקרן אור של אותו כוכב שביט, נקרא בפנים. הוא פירש רש"י, כוכבה דשביט, כוכב היורד כחץ ברקיע ממקום למקום, וארוך כמו שבט, שבט זה מקל, שהוא יורה ונראה כמו שפותח רקיע, כאילו בוקע את הרקיע בזה. ושביט ושרביט שניהם עניינם מטה. אתה רואה את הזנבות עוד כמו מטוס סילון שנוסע משאיר אחריו שובל, ככה גם כן, אחרי כוכב שביט, כשהוא מכה, אתה רואה שנשאר איזה שובל של אור, אתה רואה משהו מסוים. מה זה? החוקרים שלחו את אותו אפללו למעלה, את אותו מכונת כביסה שיצאה מהרוזטה, לחקור, לבדוק מה הולך שם בקרקע, אולי יביאו נתונים. שמואל אומר לך בגמרא, אני יודע שקיים דבר כזה, בקי בכל כוכבי השמיים, בכוכב הזה לא התעמקתי עדיין, לא מצאתי את מהותו.
כך אמר שמואל. הוא הודה על האמת שעדיין לא בקי, אבל רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, פעם יצא לאיזה סיבוב בערב, בדרך, פגש את הכוכב הזה, הביא נתונים מהאבא שלו, מה הולך עם הכוכב הזה, האבא שמעון, רבי שמעון, מה סיפר על הכוכב, וגם בא רבנו הרמב״ם ושפך לנו אור מהתורה הקדושה, בוא תבין מה הולך עם הכוכב, מה יש בעניין, מה שלא ישיגו המדענים עוד 100 שנה. רבי אלעזר בא רבי שמעון, עזה למחמה, הלך לראות ולבקר. את מי הולך לבקר רבי אלעזר? לרבי יוסי בא רבי שמעון בן נקוניה חמוי, שהיה חמיב, הולך לבקר את חמיב. סמוך לקרייתה רמה שללה, כשהיו קרובים לעיר, החשיך הלילה. אמר רבי אלעזר לרבי יוסי, דאבה הזה לימי, אמר רבי אלעזר רבי יוסי שהיה הולך עמו, חמית אילן כוכביה דנעירין, אתה רואה את אלו הכוכבים המהירים? אנחנו הולכים כרגע בדרך, אתה רואה כוכבים? אמר חמינה, אמר רבי יוסי אני רואה, אמר לרבי אלעזר די כוכבה דשרבית, אז זהו כוכב השרבית. עידנה סגיה ודאנה משגח נבי. זמן רב הוא שאני מסתכל ומתבונן בו, ומין יומי להחבו לי על דה כלום, מימי לא אמרו לי רבותיי על זה כלום, זה הכוכב שאתה רואה? גם אני מתבונן בו הרבה, ולא סיפרו לי עליו. אבל האבא רבי שמעון סיפר לי בדיוק מה הולך איתו, רבי שמעון השיג. אמר לרבי אלעזר, תרי ענייני שמענה, שני עניינים שמעתי בזה מאבא שלי רבי שמעון. חד ההוא והם שניהם עניין אחד. דכל מה דעבד קודשה ברוך הוא בשמיה וכוכביה ומזליה. כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא בשמיים, כוכבים, מזלות, תשמע כלל ראשון. אית והוא ידיעה וסוכלתנו. יש בהם דעת ותבונה. וכולי עבדי שליחותה לקודשי ברוך הוא. הדבר השני, כולם עושים שליחותו של הקדוש ברוך הוא. והדבר השלישי, אי כוכבה דעת אמרת, כוכב זה השרבית שאתה אומר, לא תמה ולא תסק על דעתך דחד הוא, לא תאמר ולא תעלה על דעתך שכוכב אחד הוא הנקרא שרבית, אלא סגין אינון אליהם הרבה כוכבים. אלא אחד תחמה בהיגיסה ואחד בהיגיסה, כוכב אחד תראה לפעמים מאיר בצד זה, כוכב אחד תראה לפעמים מאיר בצד זה, זמנים לכולו באחד שעתה, לפעמים כולם מאירים יחד בשעה אחת. רבי אלעזר מביא שלושה נקודות, א' וג', בואו נתחיל מהאחרון. האחרון הוא אומר לו, שמע, כוכב השביט הזה שאתה רואה, זה לא כוכב אחד, אלא הקבצה של מספר כוכבים, שכללות המערכה כולה נקראת שביט. המדע מסכים לזה גם היום, כן? אתה רואה זנב מכוכב שביט פה, אתה רואה שם, טוב, זה נתון אחד. נתון שני הוא אומר, דע לך שהכוכב הזה שאתה רואה לפניך, הוא עושה שליחות הקדוש ברוך הוא. זה לא סתם פתאום מאיר כוכב שביט פה, ופתאום החליט לצאת שם, יש לו תפקיד. תכף נפרט יותר. והדבר הראשון שלמדנו שהוא השלישי, דע לך, הכוכב הזה שאתה רואה שביט, אל תתייחס אליו בתור קרחון וחול, זה בסך הכל מעטה חיצוני. כוכב השביט האמיתי וכל כוכב שברא הקדוש ברוך הוא, יתבעו דעת וסוכלתנו. יש לו דעת ושכל, יש לו נשמה לכוכב הזה, לא פחות מבן אדם. ולא רק הכוכב הזה, כל גלגלי השמיים שאתה רואה, וכל הכוכבים, כולם יש בהם נשמה פנימית, לא פחות מבן אדם, דעת, שכל, מה שאתה רואה כלפי חוץ זה הגוף, הגוף של כוכב שביט, זה קרחון וחול, גוף, אבל תדע שבתוך הגוף הזה נמצאת נשמה. תגידו רבותיי, את מה שאמר כרגע רבי אלעזר בשם אביו רבי שמעון צריך להיות מקובל או ללמוד זוהר ללמוד את זה? מה יעשה אדם שלא הגיע לשיעורי זוהר והוא לומד עדיין רק פשט? או מה עשו כל הדורות עוד לפני שהתגלה הזוהר? רבנו הרמב״ם בימיו לא התגלה הזוהר והוא לא זכה לזוהר כפי שנלמד בסוף השיעור. הוא לא זכה לספר הזוהר. האם רבנו הרמב״ם שלמד פשט, או אם יש לי בן היום שלומד פשט, יהיה משולל הידיעה ממה שאמרנו עכשיו בזוהר, או שאפשר למצוא את כל חלקי התורה בכל מקום שהוא. לפנינו הסכמה גמורה מדברי רבנו הרמב״ם, שלמרות שלא ראה זוהר, מסכים לנתון. כל גלגלי השמיים כולם בעלי נשמה פנימית.
זה לא רק גוף מעט החיצוני, הנה הקטע הבא. כתב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק ג' הלכת ת' כל הכוכבים והגלגלים כולם בעלי נפש ודעה והשכלם, והם חיים ועומדים ומכירים את מי שאמר והיה עולם, וכל אחד ואחד לפי גודלו ולפי מעלתו משבחים ומפארים ליוצרם כמו המלאכים. ודעת הכוכבים והגלגלים מעוטה מדעת המלאכים וגדולה מדעת בני אדם. תמצית לשון הזהב של רבנו הרמב״ם, כמה מילים מדוקדקות וכמה עומס יש בהם. הראשון, דע לך, כל הכוכבים והגלגלים כולם בעלי נפש, דעה והשכל. אתה רואה בן אדם לפניך גוף ויש בו נשמה, לא פחות מזה מהבן אדם זה הכדור, המלאה, זה הגלגל שנקרא שביט, הכוכב שנקרא שביט, או כל כוכב אחר שיש בבריאה. מה שאתה רואה כלפי חוץ, קרחון, חול, עפר, זה רק גוף מעטה גשמי, כמו שיש לבן אדם גוף ומעטה גשמי. אבל זה לא גוף זז, יש לו נשמה פנימית שמזיזה אותו. אחד. נתון שני, אמר רבנו הרמב״ם, הם חיים ועומדים ומכירים את מי שאמר והיה עולם. יש להם שכל. הכוכב מכיר את יוצרו, מכיר את בוראו. זה הנתון השני. הנתון השלישי, כל אחד לפי גודלו ומעלתו משבחים את בוראו. כולם אומרים שירה, הודעה ושבח, כמו המלאכים. למה הם אומרים שירה? בגלל שיש להם דעת מרובה. לכן דעת הכוכבים והגלגלים מעוטה מדעת המלאכים, אבל גדולה מבני אדם. זאת אומרת, מי שר? מי מאיתנו שר? היית סתם בן אדם הולך ברחוב שר? כמעט אין דבר כזה אלא אם כן הוא נחמן. אין דבר כזה סתם שר. אדם לא שר סתם, אלא אם כן הוא נחמן, משום שרבי נחמן אמר שכדאי לאדם לעשות הצגה גשמית כדי לעורר את הפנימיות. אז לכן יש אנשים שהם הולכים בשיטת רבי נחמן הצדיק ועושים משהו מדומה, צחוק חיצוני בשביל לעורר את הפנימיות. אבל אני אומר, אדם שלא הלך בשיטה הזאת, סתם אדם, ראית בן אדם שאין לו קשר בכלל, לא למד ברסלב, לא למד זה, לא בכיוון הזה בכלל. בן אדם שפתאום שר לעצמו, זה רק בן אדם מתפעל. בן אדם שהגיע להתפעלות מדבר מסוים, אז הנפש שלו שוקקה, הנפש שלו כבר שר, הוא שר מצד עצמו, מהאושר או מהצער, או... התפעלות הנפש מביאה את הביטוי החיצוני בשירה. זה למעשה מה שקורה. איך בן אדם מתפעל? כמה שיש לך יותר שכל ויותר דעת, אתה יותר מתפעל. אם תראה טיפש ויראה חס ושלום את מלאך המוות לפניו, לא מזיז לו. למה? אין לו דעת בכלל. לא מבין מה זה. רואה מישהו מצמיד לו רובה לקט. אם אין בו דעת, הוא לא מבין, בכלל פסיכי כזה, לא, תשמע, חביבי, לא מדבר אליו בכלל. לא מתרגש. הוא לא מתרגש, לא בגלל שהוא לא חכם. הוא לא מתרגש בגלל של, סליחה על הביטוי, דפוק בשכל. בשביל זה הוא לא מתרגש. אין לו שכל. לכן הוא לא מתרגש כשהוא רואה שמישהו מצמיד לו רובה לראש. אבל מי שיש לו יותר דעת ויותר שכל, כמה שיש לו יותר שכל, יותר דעת, הוא יותר מתפעל. זה לא רק שהוא רואה את זה עם הנשק מולו הוא מתפעל, הוא רואה את הבבואה שלו שמתקרבת לצל של הצללית של החלון מרחוק עם משקפת, הוא מתרגש. למה? כי יש לו יותר שכל, הוא קורא יותר מהלכים, יותר דברים. כמה שאדם יותר בר דעת, הוא מתפעל יותר. מה מביאה ההתפעלות? התרגשות. אם זה דבר משמח או דבר זה, אתה תשיר אפילו. משהו עצום שמלבב אותך, זה בדיוק רבותיי, השמש, הירח והכוכבים, בכללם כוכב שביט. היות ויש להם נשמה, לא פחותה מבני אדם, ויש להם דעה גדולה מאוד, הם קרובים אל בורא עולם יותר, הם מתפעלים יותר מגדולו, הודו והדרו. לכן הם כל הזמן בהלל והודעה. בהלל והודעה, איך אנחנו אומרים, ססים בצאתם, שמחים בבואם, אומרים שירה, כל אלו. בכל השירה שהם אומרים בהתפעלות, זה גם הדלק שלהם לחיות. איך זז השמש והירח והכוכבים? על ידי השירה. יהושע בן נון, שומע? לא שוקי. יהושע בן נון, כשהוא רצה, יהושע זה השם, אלה שקוראים לילדים שוקי, רוסידוס שוקי, שקשוקה, מה זה שוקי? שוקי בוקי, מה זה שוקי? יהושע,
יהושע, שלושה אותיות משם הוויה יש שם. יוד, היי, וב. יהו. אחר כך שנעי נאורים, 370 אורות עליונים יש שם. אתה יודע מה זה יהושע? איזה צירוף של שם קדוש יש בשם הזה? במקום יהושע לקרוא לבן שלו צ'וקי עושה אותו. צ'וקי. צ'וקי, שקשוקה עושה אותו. שמנה לצלם. יהושע בן נון, רבותיי. יהושע, היה יושיעך מארצות המרגלים. יהושע בן נון, כשרוצה לעצור את השמש והירח מההילוך, שמש בגבעון דום וירח ב... עמק איילון. מה זה דום? שתוק! שתוק מלומר שירה. ברגע ולא תשיר ותעלל, אתה לא יכול להמשיך קדימה. מה מניע אותם, את כל הכוכבים האלה, בעלי השכל? מה נותן להם את החיות? השירה וההודעה לבורא עולם. תבין, רק מוסר השכל בעקיפין אלינו. יהודי שכל הזמן הפה שלו טוב, כל הזמן מודה לבורא עולם. זה הדלק שלך להמשיך הלאה לנסוע בחיים. לקבל את השפע, לקבל את הזה, לקבל את החיות. אבל אחד שהוא עצור, הגלגלים נתקעים, אין שמן באימנואלה שם לנסוע. אתה לא יכול להוריד את השמן, לא יכול לנסוע, הטורבינה התקועה פה. אז יא חביבי, תתחיל להודות לקדוש ברוך הוא, ואז אתה תתקדם גם כן הלאה, לא תתקע בחיים. טוב להודות לשם, אמר המשורר. נחזור לענייננו רבותיי, אותם גלגלים, אותו כוכב שביט, לא כמו שאומרים המחקרים היום, שלחו שם את החללית בשביל למצוא בסך הכל לחקור חול, לחקור גוף, לחקור שם קרחון. לא, יש פנימיות, יש נשמה באותו כוכב. ואותו כוכב שאתה רואה אותו, שהוא מאיר וזורח וזורק שביבי אור, זו המרוצה שלו לשיר, להלל ולשבח לבוראו. לכן אתה רואה את השובלים האלה שיוצאים מכוכב שביט הלאה. הנה נקרא בפנימה, אמר רבי שמעון. ואנה שמענה, אומר רבי אלעזר. ואנה שמענה מאבא, אני שמעתי מאבי רבי שמעון דשבע עינון, שהם שבעה כוכבים יחד. כוכב שביט זה לא רק אחד. מערכת גלקסיה דשבע עינון, שהם שבעה כוכבים יחד. ובזימנה דמתע עדנה דכל אחד מן עולם אמר שירתה. בזמן שמגיע הזמן של כל אחד מהם לומר שירה, מסגיעות חדוותה דעיד באון, מרוב שמחה שיש להם, שלחים זיבה תאון ואזין לממר שירתה. שולחים את זיבם כאין שרבית והולכים לומר שירה. זה השובל מהפילטר של המטוס, הבנת שהוא רץ לומר שירה לפני הבורא עולם. זה העשן שאתה רואה, זה הערת אור שאתה רואה, ממרוצתם לשבח לקונם. יש כאן עוד כמה פרטים. ועניין האחרינה ועניין אחר שמעתי בעניין כוכב השרביט. כל זה אומר רבי אלעזר בשם רבי שמעון. דאילן שבע כוכביה שאלו השבעה כוכבים שכולם נקראים בשם שרביט. לזלין ולנטלין מהטרון אינם הולכים ואינם נוסעים ממקומם. בר בעידנד נקרל אחד מן און ריבון אלמה למנער באתר דו צווה. רק בעת שריבון העולמים קורא לאחד מהם להעיר במקום שהוא רוצה שיעירו. נכתיב שעל זה נאמר לכולם בשם יקרא. פירוש הקדוש ברוך הוא קורא לכל כוכב בשמו שילך להעיר לאיזה מקום. וחד נטלין שלחין זיבה תאון עם און למזל. כשנוסעים בשליחות הקדוש ברוך הוא שולחים את זיבם כן שרבית ללכת עמהם. יש פה עוד פרט. אותם כוכבים בעלי דעה, שכל, נשמה. אותם כוכבים שאתה רואה אותם רצים ברקיע מפה ולשם. זה להודות ולשבח לבוראם, אבל גם לבצע בשליחות של ההודעה הזאת את רצון הבורא בשליחות מסוימת. תכף אפרט. זאת אומרת, הם לא נעים מצד עצמם, כי אין להם בחירה. להם אין בחירה, לנו יש בחירה. לאותם כוכבים אין בחירה. הקדוש ברוך הוא מפעיל אותם, שולח אותם לשליחות מסוימת, הם מההתרגשות, מההתלהבות, מקרינים את הקרני אור. מה הפירוש? א' וב'. א', תלמד מכאן דבר אחד לפני שנגיע לב', וזה מהות התוכן. שום דבר לא עושה כלום מצד עצמו. לא גלגל, לא כוכב. זה לא הקדוש ברוך הוא ברא כמו איזה שעון ככה פנימי, הזה זז ומזיז את ההוא, וכל הגלגלים זזים, והכוכב הזה לפי טבע הבריאה הולך ימינה וזה שמאלה וזה אף, ולפי המערכת השעות שלפי כך וכך צריך שעכשיו פלוטון יעשות את נופטון וזה עכשיו יבוא מפה וכוכב עולה, כוכב נופל. זה לא גלגלים סתם, זה הכל שליחות בורא. ויש להם גם תפקיד בשליחות. מהו התפקיד בשליחות? הנה בית. הקדוש ברוך הוא לא ברא דבר לבטלה בבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא את השמש להאיר, הקדוש ברוך הוא ברא את השמש לחמם, הקדוש ברוך הוא ברא את הירח
לטובת הירקות, לתת להם את הכוחות. והקדוש ברוך הוא גם ברא את הכוכבים לכולם בשם מקרא, ולכל אחד ואחד נתן גוף ונשמה, ונתן להם כוחות הנפש בהודעתם לא להקרין ברכה לעולם. במקום אחר בזוהר, שכאן דילגתי את הקטע הזה, והוא כתוב במאמר אחר שאותו לימדתי בשיעור כוכב השביט מובא, תפקידו של כוכב שביט בהודעתו לבוראו, בשליחתו ובהתפעלותו, לקבל הערה ולהשפיע אותם אל האדמה התחתונה שלפנינו. שובלי האור של כוכב שביט, סגולתם לשלושה דברים בבריאה. א', ב', ג'. א', ליצור את הסגולות באבני החן הנמצאים בבטן האדמה. ליצור את הסגולות. יש אבן יקרה, אז א', כל אבני החן הנמצאים בבריאה, למדנו בשיעור אחר, נוצרים על ידי השמש. כשהשמש מכה יותר במקום מסוים באדמה ברצון הבורא, אז קרקעית האדמה שהכתה בה השמש הופכת לאבני חן. אבל סגולת האבני חן, מאיפה נוצרת? לא האבן עצמה, אחרי שכבר נוצרת אבן מעידוי השמש. סגולת האבני חן שנמצאת במכרות, יש אבן שמסוגלת כנגד גנבים, יש אבן שמסוגלת כנגד... עד היום ידוע לכולנו, אבן התקומה, שאישה בהיריון ששמה עליה את האבן הזאת לא תפיל. האבן הזאת מסתובבת בגמחים ברחבי הארץ, בבני ברק, בשאר מקומות, משאירים אותה כנגד צ'ק ביטחון, צ'ק ערבות, ואישה ששמה עליה את האבן הזאת, אבן יקרה בטבעת או בכל דרך שהיא, אותה אישה לא תפיל. בדוק ומנוסה מובא בגמרא. ועד היום הזה יש לנו מסורת על דוגמה של אבן אחת כזאת, אבן התקומה. מי נותן את הסגולה לאבנים? שהאבן הזאת תהיה מסוגלת כנגד אישה שלא תפיל, והאבן הזאת שהאדם יניח אותו עליו, אז שום דם ושום רצח לא יכול לשלוט בו, והאבן הזאת והאבן הזאת והאבן הזאת. מהיכן סגולת האבנים? כוכב השביט במרום, כשהוא מאיר, כשהוא מתפעל להודות לבורא, כשהוא רץ בשליחותו, הוא זורק שביבי אור. השביבי אור האלה היורדים וחודרים כאן בבטן האדמה, גורמים את סגולת תכונות אבני החן הנמצאים בבטן האדמה. זוהי סגולה ראשונה. סגולה שנייה, יש לפניך עשבים, טעימים וגם נעימים. כוסברה, פטרזיליה, קרפס, סלרי עתיק, סלרי אמריקאי, סלרי בגדדי. יש לך כל מיני סוגי ירק כאן בבריאה. מלבד הטעם לסלטים, לטיבול, שמיר, פטרזיליה ולא משנה מה, יש גם כן סגולות בעשבים שלפניך. יש סגולה ויש סגולה בעשבים. היום בגלותנו איבדנו את הידיעה מתכונות הסגולות, אבל עדיין פה ושם ידועים סגולות שנמצאים בעשבים מסוימים. זה טוב לעצור זה, זה טוב כנגד הקאות על שונאי ישראל, זה טוב וזה טוב. אלו הסגולות. מאיכן ניתן הסגולה שבאותם עשבים? שוב, זה התפקיד השני של כוכב שביט. אותו כוכב שביט, א', נותן את הסגולות באבני החן בבטן האדמה, ב', נותן את הערתו באותם עשבים שכאן בבריאה, ומכניס בהם את הסגולות הרוחניות שבהם. ג' ואחרון, ישנו זהב בעולם שהוא זהב חוטי. זהב דק ורקיך, עד כדי כך שאפשר כמו חוט לטוות אותו. יש זהב כזה שבספר שבט מוסר, בדרש תלפיות, כותב שמה, זהב הזה העידו באודו שמצאו אותו גדל על העצים. כמו שהזכרנו כמדומני בשיעור נפלאות מתורתך, שיש את הזהב הזה הקיים, הזהב הזה, מאיפה התכונות שלו להיות זהב כזה שגודל כמו ענבים בעצים? על העץ גדל זהב. בצורה חוטית כזאת, בצורה כזאת, תכונות כוכב שביט. זה לא טבע, זה לא תופעה, זה לא זה, זה לא נולד פטרזיליה עם טעם כזה וסגולה כזאת. לא, יא חביבי, מלכת השמש, מלכת הרם נהריים, לא אלף לילה ולילה, לא יא חביבי. כל הדברים האלה באים מתוך ריצת כוכב השביט להודות לבוראו יתברך. בהתפעלות לשיר ולשבח לריבון על מין. כוכב שביט, שיש לו נפש, יש לו נשמה פנימית,
ומכיר ומשיג את הבורא. הוא הולך ומשבח, נותן לו הקדוש ברוך הוא כוח וחיות לעצמו, וגם להשפיע ולהקרין לאחרים. רבותיי, מוסר השכל בשורה מוסגרת כאן לפנינו, עם כוכב שרץ להודות לבורא, מקבל כל כך כוחות לחיותו ועוד השפעות לכל העולם. אתה בתור יהודי בעל בחירה, לא רובות, שכולם נבראו לשמש אותך. אם אתה תחליט באמת להודות לבורא מכל הלב, להודות לבורא מכל הלב, אתה חושב שאתה פחות מאותו כוכב, מאותו שביט? הקדוש ברוך הוא יטעין אותך, יעמוס לנו, יטעין אותך כמו שצריך, בישועות, שאתה עוד תוכל אפילו להעיר לאחרים, כמו שעושה אותו כוכב. זהב יהיה לך כמו חוטים בידיים, תהיה לך בעיה, אבל רק תדע שטוב להודות. ההודעה הזאת נתקנה, א' ב' בבסיס בתפילה. יהודי שבא ומתפלל שחרית, מנחה, ערבית, אתה מודה לבורא, וכי אתה חושב שהבורא צריך את ההודעה שלך? עם התודה שלך ובלי התודה שלך, הוא חי החיים לנצח נצחים. אתה חושב שאתה עושה לו טובה שאתה מתפלל ומודה? אתה עושה לעצמך תודה. ברגע ואתה יודע להודות, מטענים אותך, לא פחות מאותו כוכב. ומטענים אותך לא רק לצורך עצמך שאתה תוכל להתגלגל, אלא גם תוכל להשפיע ולהקרין עוד לאחרים שנמצאים בסביבתך. זהו רבותיי, מוסר השכל מאלף מאותו כוכב שביט. שני הדברים האלה, כל הפרטים האלה שדיברנו, זה בסך הכל דו שיח. מדברי תורה בדרך של רבי אלעזר ורבי יוסי, כשרבי אלעזר הולך לבקר את חמיו, אז בדרך רואים כוכב, אז לא כוכב, מתחילים לדבר על החללית שעלתה וזה, איפה? הם הולכים לדבר כרגע, מה התורה אומרת, איזה מוסר השכל אפשר להוציא מאותו כוכב. והנה הם מגיעים, ותראו איך ההשגחה הפרטית ממשיכה. מגיע רבי אלעזר, יחד עם רבי יוסי, לבית חמיב. דופקים בדלת, מחפשים את החם, איפה הוא? הקטע הבן. הוא ממשיך ואמר, קדמתו לבית חמוי. כשהגיעו רבי אלעזר ורבי יוסי לבית חמיב של רבי אלעזר, לא עבד המן, לא היה חמיב בבית. קדתה כשבא חמיב, אמר לרבי אלעזר בלשון תמה וחיבה, את אחת, אתה נמצא כאן? ואנה אתן למחמך את כוכבה? אני בא לראות כוכב אחד. הם הולכים לבקר את החם, פתאום אומר להם, החם לא הייתי בבית, הלכתי לחפש כוכב. מה? דאבה הזיל למשלם רעותי דמרה, הלכתי לראות כוכב אחד שהולך להשלים רצון קרונו. אמר לשאל רבי לעזר מהחמיב, חביבי, לא תיאמנו עם ה-GPS ווז, שתף חברים. לא תיאמנו את הדרך עם איפה אני ואיפה אתה, אנחנו היינו בדרך אליך על הבית. בדרך דיברנו דברי תורה על הכוכב ההוא. אנחנו באים אליך בבית, אתה לא בבית, אתה חוזר, אתה אומר, אני הייתי בעצמי, עכשיו הולך לזה איזה כוכב. לא תיאמנו כלום. מי הוא זה? איזה כוכב הוא? אתה הלכת לחפש. אמר לחמיב, כוכבה דשבית, כוכב השבית. ואחד מנון חמית, אחד מהם ראיתי, דאבה הזה לפקודה דמרה שהולך לעשות רצון קונו. יתבו תמן תלתין יומין, ישבו שם 30 יום ועסקו יחד בתורה. בא בזה להודיע, איך שחמיב של רבי אלעזר כיוון ברוח הקודש, למה שרבי אלעזר ורבי יוסי דיברו ועסקו בדרך. הכל השגחה, יא חביבי, הכל השגחה. הולך לבקר את חמיב, מדבר עם מישהו בדרך, בדיוק חמיב, היה באיזה... זה לא מקרה, זה הכל השגחה, יא חביבי, הכל השגחה אצל יהודי. איזה יהודי? יהודי שעוסק בתורה, יהודי שחי את האמונה, יהודי שבועט בכפירה. רבנו הרמב״ם הקדוש, עם העיניים שלו, עיני הבדולח, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. את מאמר הזוהר הזה שלמדנו, כשהוא עדיין לא השיג זוהר, ולא למד זוהר, רבנו הרמב״ם. תמצאת בספרו, כל אלו הגלגלים, בעלי דעה והשכל הם. כולם משבחים ומודים לכונם. תראה מה זה, כל יהודי שלומד תורה. לא צריך לעלות לחלל, לא צריך לשרוף 10 שנים רק בציפייה ועל בניית חלליות, ועד היום יושבים לחקור קרח ולחקור חול. מסכנים, חיים בחיצוניות, במעטפת. לך תלמד תורה, תלמד את הנשמה שבכל יום. ומכאן תקיש לכל ענייני התורה. ראית פתאום שלג פה, ראית פתאום ברד שם.
זה לא סתם, ברד ירד בדרום ספרד, לא יא חביבי, לא. פתאום ברד פה, פתאום שלג שם, שלגיע בשבעת הגמדים, מה אתה יודע מה, הקדוש ברוך הוא מה לעשות, פתאום מתעצבן על העולם, פתאום מוריד שלג, פתאום זה, אתה חושב פה איזה סיפורים, סבתא פה, סרטים מצוירים פה, העולם לא עובד בצורה כזאת, לא יא חביבי. העולם עובד בצורה אחרת, יש לבורא עולם, ריבון העולמים, מחשבה, דעה, אסכל, בינה שלא ישיגו משיגי הגוף. למה פתית שלג יורד פה ולא פה? למה בשעה הזאת, למה במקום הזה, איך ומה? והאמת שזה לא פתית שלג. בתוך הפתית שלג, עם המעטה הלבן הנראה לפניך כסערות סבתא או כמה שתרצה, יש נשמה רוחנית, כמו אותו כוכב, שווית למעלה. אתה רואה כוכב! אתה רואה מעטה של קרח וחול! אבל בפנים יש נשמה, חלק, חיות אלוהי, עובדת בוראו, ממלא שליחות, מביא השפעות לעולם. גם אותו קרחון, גם אותו שלגון, גם אותו ברד, יש לו תפקיד, יש לו נשמה, מעט חי החיים בורא עולם, מה הלך לעשות כאן בעולם הזה שלפניהם? מה התפקיד? לא כל אדם מאיתנו משיג, אבל יהודי נועד להאמין באמונה שלמה. הכל בהשגחה פרטית ופרטי פרטי פרטית. אין סתם, אין מקרה. יש מוח המוחות כאן שנמצא בעולם הזה ויודע את מעשיו, מי יצליח ומי ירוויח ומי יפוך.